טוב, אז רגע לפני שאנחנו עומדים לשמוע את כל השופר של ראש השנה, קוראים את פרשת ניצבים. וזה, אתם יודעים, זה ממש לא מקרי. בתוך הפרשה הזאת מסתתר סוד עמוק, סוד שמהדהד בצלילים האלה ממש, בצלילי השופר. בואו ננסה לצלול פנימה יחד ולגלות אותו. אוקיי, אז בואו ניגש ישר לעניין. הפרשה שלנו פותחת בביטוי, איך להגיד את זה? הוא נשמע ממש מוזר. משה רבנו אומר לעם ישראל שהם עומדים היום כדי לעבור בברית. רגע, מה זאת אומרת? לעבור בתוך ברית? זה לא נשמע הגיוני. הרי ברית זה הסכם, נכון? זה מושג מופשט. איך אפשר לצעוד פיזית בתוך הסכם? אז הנה, זה הפסוק המדויק, ותקשיבו טוב לשפה למילים, לאבך בברית אלוהיך. עכשיו שימו לב, התורה לא אומרת למשל לכרות ברית, או להיכנס לברית, שזה מה שאנחנו רגילים לשמוע. לא. היא מתארת פה פעולה פיזית של מעבר, של צעידה בתוך הברית. זה לגמרי דורש הסבר. מה עומד מאחורי הביטוי המיוחד הזה? אז טוב, יש לזה הסבר ראשוני, פשוט היסטורי. רש"י מסביר שבעולם העתיק היה טקס מאוד דרמטי לכריתת ברית. דמיינו את זה. היו לוקחים בעל חיים, חותכים אותו לשניים, ושני הצדדים שהיו חותמים על ההסכם היו פשוט הולכים פיזית בין שני החלקים. זאת הייתה, אפשר אמר, המקבילה הקדומה לחתימה על חוזה, ללחיצת יד מחייבת. אבל, וזה אבל גדול, זה רק הפשט, זה רק הרובד החיצוני. השאלה האמיתית היא, למה התורה בוחרת להשתמש דווקא בדימוי הזה, דווקא כאן, ממש רגע לפני הכניסה לארץ ישראל? וכאן אנחנו מגיעים ממש ללב העניין. כי השימוש בביטוי הזה, לעבור בברית, הוא לא טכני. הוא בא ללמד אותנו משהו סופר מהותי על טיב הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זאת לא ברית סטטית, לא איזה חוזה יבש וכפו שמתאים למלאכים מושלמים, ממש לא. זו ברית דינמית, ברית שהיא בעצם מסע אנושי. והרי מה זה מסע אנושי? הקדוש ברוך הוא יודע שהוא כולל עליות, אבל גם הורדות. הוא מתחיל בשלמות, אבל אז יש שברים, יש נפילות בדרך. והמטרה היא תמיד לשאוף ולחזור לאותה שלמות, אבל ממקום אחר, ממקום גבוה יותר. והברית הזאת, מעצם ההגדרה שלה, היא בנויה כדי להכיל את כל התנועה הזאת, את כל המסע הזה. עכשיו, המודל הזה, המבנה הזה, של שלמות, אחר כך שבר, ובסוף חזרה לשלמות, זה מודל שצריך להישמע לנו מאוד מאוד מוכר. למעשה אנחנו שומעים אותו ממש בכל שנה. בצורה הכי ברורה שיש. הצליל הזה הוא כמובן קול השופר. המבנה של תקיעות השופר הוא פשוט תמצית מזוקקת של המסע הזה של לעבור בברית. בואו נחשוב על זה רגע. אנחנו מתחילים בתקיעה. קול פשוט, ישר, שלם. זאת נקודת הפתיחה, השלמות הראשונית. ואז, מה מגיע? מגיעים השברים, התרועה, קולות שבורים, קטועים, קול שמזכיר בכי. זה מסמל את השבר, את הריחוק, את הגלות. אבל, וזה העיקר, הסיפור אף פעם לא נגמר שם, כי תמיד, אבל תמיד, מסיימים שוב בתקיעה. חוזרים לאותו קול שלם, וזאת התשובה, זה התיקון, זאת החזרה הביתה. כל המסע הזה, כל הסיפור, מגולם בצלילים האלה. והנה מגיע משהו מדהים באמת. הרעיון הזה הוא לא רק רעיון יפה, הוא מעוגן בתוך ההלכה עצמה. יש כלל הלכתי שאומר, שיעור תקיעה כשיעור תרועה. מה זה אומר? זה אומר שמשך הזמן של הקול השלם צריך להיות שווה למשך הזמן של הקול השבור. המסר פה הוא כל כך עמוק. זה אומר שהשבר הוא לא תקלה, הוא לא איזו טעות במערכת. המקור שלו, השורש של השבר, נמצא בתוך השלמות עצמה. הוא חלק מתוכנן, חלק אינטגרלי מהמסע שלנו, והוא נועד בדיוק בשביל להוביל אותנו חזרה אל הטוב, אל התקיעה הגדולה והשלמה. ואת המבט הזה, את הרעיון הזה, אפשר להרחיב על כל חודש תשרי כולו. בעצם כל החודש הוא מסע מתוכנן בדיוק כזה, מסע של לעבור בברית. תחשבו על זה, בראש השנה אנחנו מתחילים עם תחושה של ריחוק מסוים, של הסתרה. חז"ל קוראים לזה שמאלו תחת לראשי, זה חיבוק, אבל חיבוק שעדיין שומר על קצת מרחק. והריחוק הזה הוא בדיוק מה שמאפשר לנו לבחור, לרצות להתקרב. ואז לאט לאט, דרך 10 ימי תשובה ויום כיפור, אנחנו מצמצמים את הפער הזה עד שמגיעים לחג הסוכות, לשיא השיאים של הקרבה והשמחה, לחיבוק המלא, לבימינו תחבקני. אז אם נסכם, זו הנקודה הכי חשובה כאן. השברים, הקשיים, כל רגעי הריחוק האלה בחיים, הם פשוט לא תקלה במערכת. הם חלק מתוכנן, חלק חיוני לגמרי מהמסע. כי דווקא ההיפרדות הזאת, הזמנית, היא זו שיוצרת את הגעגוע.
היא זו שהופכת את המפגש המחודש, את אותה תקיעה האחרונה, למשהו כל כך משמעותי, כל כך שמח. וזה הסוד הגדול של המסע המיוחד שאנחנו מתחילים, ממש עכשיו, בחודש תשרי. וכשאנחנו ניצבים כאן, ממש כמו בפרשה ניצבים היום כולכם, רגע לפני ראש השנה, המסר הזה הוא פשוט כל כך רלוונטי. הוא בעצם מזמין כל אחד ואחת מאיתנו להסתכל על השברים של השנה שחלפה, על האתגרים, על הקשיים, על הנפילות, אבל לא לראות בהם כישלונות, לראות בהם חלק מהמסע. והשאלה שנותר לנו לשאול את עצמנו היא איך אפשר לקחת את כל השברים האלה ולאסוף אותם ולהפוך אותם לחלק מהדרך שלנו חזרה לתקיעה חדשה, תקיעה שלמה, ישרה ועוצמתית יותר בשנה הבאה לנו לטובה. שבת שלום וכתיבה וחתימה טובה לכולם.